מחיאות הכפיים שלכם לתזמורת, האורקסטרה של ראשון. לפני שניפרד מיעקב ומהתזמורת, יש עוד אדם אחד שמופיע על הבמה, אבל עושה הרבה עבודה מאחורי הקלעים, ואנחנו רוצים להגיד תודה למישה, שמנהל את התזמורת, משמן, גם שעוזר הפרח, מכין את כל הדברים ודואג, על באמת הרבה תודה בשם כל התזמורת, בשם יעקב ובשמנו למישה. יעקב ידידי, אמנם הגיע הרגע לומר תודה ולהוקיר את פועלך. אחרי שנים של עבודה בחרת אתה את שעת הפרידה. אז אנחנו מודים לך, אבל התזמורת רוצה גם כן להגיד לך, ובשם הנגנים, סגן הנגנים, שאני חושב שהוא יותר גדול ממך לפחות בעשור, אבל הוא עדיין מנגן, יהודה לביב, בבקשה. הנגנים, מודים לקהל החביב והיקר שלנו שתמיד איתנו. אנו הנגנים מברכים את המנצח שלנו יעקב אלמוג, שימשיך בדרכו המיוחדת יחד עם חנה, רעייתו וכל משפחתו. מצרים הלכתו, אך מברכים ומאחלים לו המשך דרך פוריה, וכל אשר יבקש שיתגשם כל אחד. תודה רבה ליהודה לביב, וארצה להזמין את מנכ"ל החברה העירונית, מר אלי פולק, בבקשה. עד שאלי יגיע, אני רק רוצה להגיד ליעקב, אנחנו מאוד נתגעגע לסיפורים שלך בין הקטנים. יעקב מספר את הסיפורים רק כדי שהנגנים ירגיעו את השפתיים, אבל הסיפורים מתארחים. אלי, בבקשה. צהריים טובים, או כמעט שבת שלום. הואיל ואת יעקב אני בתקופתי קלטתי, ולצערי גם אנחנו נפרדים, אני יכול רק להגיד לך יעקב שאני זוכר לפני עשור, אז באמת קיבלת תזמורת שאני חושב משהו כמו 30 נגנים באזור הזה, ורפרטואר היה גם כן קצר, ובזכות היכולת שלך והמקצועיות שלך הצלחת להביא את התזמורת הזאת ולהפוך אותה באמת ליהלום, ומגיע להם מחיאות כפיים, ובאמת עשו כברת דרך לא פשוטה. הזכיר להביא גם את הרעיה חנה, אנחנו מחזירים לך אותו היום, את זוכרת את התחילה, הנה בבקשה יעקב בסיונו, ואנחנו כהרגלנו, איך אומרים, הולכים קדימה, ואנחנו לא נשאיר את התזמורת יתומה, ונמצא איתנו כאן מיכאל יערן. אני מבקש רגע, מיכאל, לעמוד רק רגע. מיכאל, בזה הרגע, המאסטרו הבא של האורקסטרה ראשון לציון, מי שניהל עד לא מכבר את תזמורת צה"ל, תושב עירנו. אני חושב שבאמת אנחנו בזכות יערן נעשה עוד גדולות עם אתה מקבל יעלום, מיכאל, זה יעלום, זה לא פשוט, אתה תמשיך ללטש אותו ולהופיע איתו בכל האירועים שלנו, גם בעיר וגם בהיכל. תודה רבה לכם, תודה לגלעד וייס ולכולם, באמת. תודה לאלי והתזמורת, כמחווה ליערן ולתזמורת צה"ל שממנה הוא בא, עם מר צה"ל לסיום. ב-1964, תקשיבו טוב, אני גם קצת נותן לכם אינפורמציה. ב-1964, כל אלה שנולדו, אז נקרא להם ולעשות חשבון. בכל מקרה, 120 נשפנים יושבים בהיכל התרבות בתל אביב, תחרות המרשים מספר 1. 120 נגנים, כלומר תזמורת צה"ל גייסה את כל המילואים שלה
מכל התזמורות הסימפוניות, פילהרמוניסטים וזה, הרכב שפעם אחת בחיים, היה לי כבוד לנגן שם. הייתה תחרות מרשים, באו אנשים, כתבו מרשים מוזיקאים מכל הארץ, ופתאום בחור בן 19, מתזמורת צה"ל, כתב מנגינה פשוטה, לא מסובכת מדי ולא מורכבת מדי, בן 19, פסנתרן ונגן בריטון. שמו היה יואב תלמי. הוא כתב מרש נחמד, אנחנו ניגענו את כל העשרות מרשים האלה, וזה נתפס. וזה הפך להיות צה"ל צועד, הפך למרש הלאומי של מדינת ישראל. אז מאחר ושירתתי גם 30 שנה במילואים בתזמורת צה"ל, אתם יודעים למה? משתי סיבות. כי ראיתי בזה צורך, וחיכיתי שהבן שלי יתגייס לתזמורת צה"ל, שאוכל לבוא איתו יחד באותה יחידה. חוויה. בכל מקרה, מרסה לסיום רבותיי, זה שתי פעמות, שני רבעים, שתי רגליים. אנחנו הולכים הביתה או למסעדה, מה שאתם רוצים. שמאל ימין, נתראה רק בשמחות. תודה רבה שלנו. תודה רבה לכם שבאתם, חופשה נעימה ונסיעה טובה לכל מקום. שהמוזיקה של הדרך